האם מותר לתת צדקה לאדם שנמצא בבידוד, כיוון שכרגע הוא בגדר רביון שלא יכול לנהל עסקיו? זאת אומרת, אדם מיליונר, אבל עכשיו הוא תקוע בבית, לא יכול להוציא כסף, לא יכול כלום. אז כן, יש דבר כזה שאדם נקרא אני לשעה. יש כזה דבר. אדם שנמצא בדרך אין לו מה לאכול, אפילו אם יש לו מיליונים. לכן יש עניין, אפילו אם אדם, אם יש לכם מישהו בבניין שהוא מבוגר, אתם יודעים, יש לו BMW ויש לו פרארי, והוא מיליונר ומיליארדר, אבל הוא לא בקיא באמצעים הטכנולוגיים, איך להזמין דברים, איך לעשות זה, ואף אחד לא מגיע אליו, כולם בבידוד, יש מצווה שתעזרו לו. כן, יש מצווה ואפשר אפילו לתת לו צדקה. כדאי מאוד שאחרי שהאדם הזה יצא מהבידוד, בעזרת השם, יחזור חזרה העניינים לתקנם, הוא יבוא וישלם את אותם סכמים שהוא קיבל חזרה לצדקה. ראוי מאוד שיעשה את זה.